כאן בוקרשט, רדיו רומניה הבינלאומי. גברת ולדמן חוזרת למיקרופון בסוף השידור עם כתבת דיוקן על אחד מהאישים היהודים החשובים של רומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. ממשיכים את הסדרה על האישים היהודים שמילאו תפקיד חשוב בהיסטוריה של רומניה עם יוסף ברמן, צלם עיתונות שציין בתמונותיו את התקופה שבין שתי מלחמות העולם, איש שנחשב עד היום אחד מבין הצלמים הרומנים הטובים ביותר. ברמן נולד בשנת 1890 ביערה בורדוז'ני. בתור מקרה יוצא דופן, משפחתו קיבלה את האזרחות הרומנית ונחלה אחרי שסבא שלו, דוד, נלחם והצטיין במלחמת העצמאות. יוסף גילה את כישרונו מוקדם ובגיל 16, אחרי שסיים את לימודיו בתיכון בעיר סוצ'אבה, עבר לבוקרשט כדי להמשיך בתחום שאחיו. הוא התחיל לפרסם בשנת 1913 בשם ברמן ומאוחר יותר בשם אורסיאנו, תרגום של ברמן בשפה הרומנית. בתחילת הקריירה היה מושפע מצלמי אולפן, אמנם הוא התחיל את ניסיונו האמיתי בתור הצלם עיתונות במלחמה. מצורף לגדוד מסוים בימי מלחמת העולם הראשונה, ברמן נוכח בעיר אודסה בפרוץ המהפכה הרוסית. לצערנו, הצילומים שצילם אז הוחרמו גם על ידי לבנים, גם על ידי אדומים, שאנשי שתי המחנות עצרו אותו אלה אחרי אלה. אמנם בעיר אודסה הוא הכיר אל אשתו לעתיד, ראיסה, אותה נשא לאישה מיד ונולד להם ילד. מאוחר יותר, נדחפים על ידי בני משפחתה של ראיסה לברוח מן הגיהינום הבולשביקי, בני הזוג התיישבו בעיר קושטה, איסטנבול קונסטנטינופול, בתקופת 1920-1924, שם יוסף ברמן עבד בתור צלם כתב עיתונות בשביל מספר עיתונים רומנים וזרים, ביניהם ניו יורק טיימס, שבשבילו המשיך לעבוד עד סוף חייו. בין השנים 1925-1938, ברמן היה צלם העיתונים הדבורול, האמת, דימינצה, הבוקר, ריאליטת האילוסטרטה, המציאות המצוירת, והוסיף תמונות לכתבות רבות של פיליפ ברונה פוקס, שהיה גם ידידו הקרוב. הוא סיפר עליו, ברמן לא היה פועל פשוט, גס של המקצוע שלו, אלא בעל מקצוע במובן שברמה גבוהה. בידיו של מאלף, קופסת העדשות לא הייתה מכשיר מן הסתם המיועד למלא תפקיד אוטומטי בלבד. היא הפכה לעבר מושתל על חוכמה מכוונת, עוד עצב אופטי, עוד אנטנה. ככה מסבירים את התוצאות המפליאות של שיתוף הפעולה בין אדם לבין עבודתו שהתמזגו בהרמוניה אחת. בידו של ברמן, כמו הכינור בידי אחרים, המצלמה עם משקפת הפכה למעשה אנוש. ברמן עבד עם מספר רב של עיתונים וכתבי עת בסגנון שונה מצילומי מלחמה, צילומים רשמיים, צילומי כתבות, עד תמונות שליוו את הסקרים החברתיים של דימיטרי אגוסטי או התמונות המודיות של בית המלוכה. הוא תיעד את עלייתו של המלך קארול השני ואת ילדתו של המלך מיהי הראשון. ברמן עבד על כתבות בשביל סוכנויות העיתונות Associated Press, גם Scandinavian Newspaper Press, והיה בתקופה ממושכת הצלם הרומני היחיד שתמונותיו נחרשו על ידי National Geographic. ידידו, הסופר ג'ו בוגזה, קרא אותו האיש עם אלף עיניים. בשנת 1940, התנועה הלגיונרית אסרה לו להמשיך לעבוד, אף על פי שבהתרתם של ידידים הוא שינה את שמו היהודי והתם איבי אורסיאנו. ביתו, לואיזה ברמן, מספרת שאביה הפסיק לצאת את ביתו, הפסיק לטפל בעצמו, למעשה נפטר בשנת 1942 מרוב צער מפני שלא ניתן לו להמשיך לצלם.